והביזיון זה של ראש הממשלה, נשם בשוחד מרמת והפרת אמונים. הנה זהו נוח ברסקי, בן 91, לוחם פלמח, שלא התאפשר לו להיכנס ללחן, לטקס, מכיוון שהיה חשוב לראש הממשלה, הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, להגיע לכאן, כך שבמקום לעשות... עכשיו אני מבינה למה אתם חוסמים אותי, כן? חס וחלילה, הנה, תראו, אין עליי כלום. חוץ ממצלמה אין לי כלום. כלום אין לי. חוץ ממצלמה. ותראו כמה שוטרים נמצאים כאן כדי להגן על הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים. תסתכלו כמה, תראו. כל אלה מכוניות משטרה. מחסום שמה ליד תחנת הדלק, מחסום כאן, מלא מכוניות משטרה ומגב, והנה זה המחסום הנוסף. מפליא אותי אגב שאין פה מסוק כדי לשמור עליו, אבל אולי זה ייתן לו רעיונות לאבא, אולי באמת היה צריך להביא אותו במסוק ואז היה מונע את כל המחסומים האלה, או שלא. ואנחנו עדיין כאן, כן, הנה נוח יושב כאן, אני מצלמת, השוטרים כאן, כולם כאן, כל המלחכי פנקה והמקורבים מטעם עצמם נמצאים, והנה שם יצחק שריג גם כן נשען על המכונית, ואנחנו עדיין כאן, 4:30, כן, 4:30 לפחות, בזה הוא עמד בזמנים, כי אני יודעת שבדברים אחרים הוא לא עומד בזמנים. עד כאן.